עכשיו שלום לדן יוסף מורנו, שלום לך. שלום וברכה. אחיו של סגן אלוף עמנואל מורנו, זכרו לברכה, ודודו של איתי מורנו, שנפל בקרבות ברצועת עזה. קודם כל, תודה שאתה מצטרף אלינו. אנחנו רוצים בפתיחת השיחה... איתי שלמה. כן, איתי שלמה, כן, נדייק כמובן, איתי שלמה. איתי שלמה שלי. אנחנו רוצים בפתיחת השיחה איתך לשמוע את הדברים המקוממים מאוד שאמר הסופר חיים באר, בוא נשמע יחד, הנה. ברעיון שרוני עשה איתי לפני כמה, 3 שנים, 4 שנים, אני השתלחתי בציונות הדתית, ואמרתי שהם סרטן באומה. אנשים נורא נפגעו, לקחו את זה באופן אישי. אבל תסתכלו היום ותראו מה קורה לנו, ותבינו שאני צדקתי, לדאבוני הרב, לכאב ליבי הגדול, אני צדקתי. דן, ואתה אומר שהדברים הנוראים האלה של הסופר חיים באר, אסור שיעסיקו רק את הציונות הדתית, הם בעצם מכוונים ללב של כולנו. אז משה הגדול, אחי הגדול, אמר על הקבר הטרי של איתי שלמה, הבן שלו, שמסר את נפשו במלחמה האחרונה, ממש ככה, על הקבר הטרי, הוא אמר שהוא קורא לאחים לנשק להחליף את השם אחים לדם. למחרת, ביום הראשון של ההזכרה, או של השבעה יותר נכון, הגיעו האחים לנשק והשאירו שם תרומה גדולה מאוד של ציוד לשבעה, והשאירו פתק אחים לדם. ואני באמת קורא להרבה אחים לדם שלכאורה פעם קראו לעצמם אחים לנשק, ואני מאמין שהם גם חלק גדול מהם באמת אחים לנשק ולדם, וזה בעצם רוב הציבור בעם ישראל, ורוב הציבור שלכאורה היה נראה כאילו במגזר הזה או במגזר הזה, אנחנו רואים בעצם את המופע של החלק היותר עמוק של עם ישראל מחד. כן. ולכן באמת אני קורא דווקא להם, לחלק היותר, לא רק שפוי, לחלק האמיתי, אין פה עניין של שפוי, המילים האלה שהשתמשנו בהם במשך שנים כנגד מגזר כזה או אחר, משיחיסט, שפוי, זה כל מיני מילים שלא באו לא מהלקסיקון של לפחות המשפחה ולא של העם באמת. אני קורא לעם ישראל האמיתי, שמאוד מגוון בדעות שלו, וזה לא רק לגיטימי, זה יותר מלגיטימי, זה מבורך. באמת לעמוד מתחת לאלונקה כנגד הפלג הזה, שאני חושב שהוא לא... אני לא יודע למה מתחילת המלחמה, בעיקר כשדיברו על עניין של מגזר, זה הזכיר לי את המשל של שלמה המלך, עם שתי אנשים שאחת אומרת גזורו, מזכיר לנו את המגזר. והבירור הזה הוא חוזר לעם ישראל בהיסטוריה, בנקודות ציון, כמו הנקודה הזאת שאנחנו מצויים בה, שבה באמת האם האמיתית, או החלק האמיתי של העם שמתגלה כרגע במלחמה ובכל הניסיונות שכרגע אנחנו עומדים בהם, כאותה אם אמיתית שלא מוכנה להגיד את המילה גזורו. והחלק שממשיך, אני שמת לב, הוצאתי את האוזניות, כי כששמעתי אפילו את הטון של אותו, לא יודע איך לקרוא לו, כן. בטון הזה, הטון של הגזורו, הוצאתי את האוזניות, כי זה כל כך לא שייך למופע הזה שעם ישראל כרגע מצוי בו. טוב, והוא זה, מורכב, אתה יודע, זה חלק, כי מצד מסביר, אחד אנחנו... אני מסביר לעצמי את הדברים שאני שומע ממך בתחילת השיחה שלנו, דן. במסגרת האצילות של משפחת מורנו, יש דברים שאתם לא מוכנים לשמוע, לא מוכנים להתייחס אליהם ישירות, שאנחנו מדברים שוב על הדברים האלה של חיים באר. זו שנאה, זה פחד. איך אתה מסביר את הדברים הללו? לא, אני אסביר את זה בצורה ברורה. אנחנו כרגע נמצאים באמת בשעת בירור מאוד גדולה, שהיא דורשת מורכבות, היא דורשת בעצם שתי תנועות נפש שהן כאילו הפוכות. מצד אחד לחבק את העם בצורה האמיתית שלו, לא כמגזר. זה מה שאנחנו בעצם ירשנו גם כמשפחה מדורי דורות. אצלנו לא היו מגזרים מעולם. כן. ואני מאמין שבוודאי אלה שנמצאים למעלה, מסתכלים למטה, לא מבינים בכלל את כל השפה הזאת. זה צד אחד. והצד הזה מתגלה
אצל אצל הקדושים שנמצאים למעלה, ונמצא בתוך הנשמה של כל יהודי, ונמצא בקרבות. ויש צד אחר שבעצם והוא מורכב, כן? שאנחנו צריכים פשוט אותם קולות שממשיכים להגיד כאלה דברים, זה לא עניין של שנאה. הם התשתמשו במשך שנים בשיטה הזאת של לבלבל, כאילו הם חלק מהעם. הם לא נמצאים באלונקה של אותם אחים לדם מתוך האחים לנשק. הם לא, אני לא קורא להם אחים לדם. לבן אדם כזה שמדבר כמו שהוא מדבר, אני שולח אותו לאג. הרי למופע הזה של הנאצים האחרון שהתגלה לעינינו, יש באמת כמה זרועות. אחת מהזרועות היא בעלת צווארון לבן מאוד צבוע שנמצא בהאג. אותו חיים באר צריך להיות שם. העם היהודי שנמצא כרגע בקרבות, וגם אנחנו שנמצאים בעורף, צריכים לעשות היום ממש מלחמת אחור ופנים, וקודם כל ברמת התודעה להוקיע את האנשים האלה. ולא רק להוקיע אותם, לברר, הם ניסו במשך שנים כאילו להתערבב, וכאילו לעשות איזשהו מצג שווא של חלוקה בעם. היום אחרי שמיני העצרת האחרון, העם מתחיל להתעורר להרבה מאוד כיוונים, ואני חושב שאנחנו חייבים להחליף את הדיסקט. Okay. ולהבין בעצם שהמורכבות הזאת שדורשת מאיתנו, קודם כל באמת להכיר את החלק הזה, ואני לא חושב, אני ברגע שבן אדם מדבר תוך כדי קרבות בצורה כזאת, ולצערי יש לו עוד כמה שותפים שהם ממש מיעוט שבמיעוט. דברים... אני לא קורא להם עם, חד משמעית, ולכן אין עניין של שנאה, פשוט צריך להכיר את המקום שלהם, הוא יכול להצטרף. Okay. להג עם הצווארון הלבן, כאילו הוא בן אדם נאור, אבל הבן אדם הזה הוא פשוט אויב, מכל הבחינות. דן, אני חושב שהדברים שלך הם חדים, מדויקים, ואני רוצה להודות לך שדיברת איתנו. תודה, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה רבה.